לעשות את הדלית. אבל אנחנו הסתמכנו כאילו על זה, הרי הם הדגימו ככה, אין לי אפשרות לעשות את זה דלית. הרי אני כאילו, הם מקבלים את הפוינטר שלי ואצלי הוא לא שמור, זה הדוגמה שהם עשו. אז אנחנו אמרנו, אם בדוגמה שלהם הם נותנים לעשות דיפולט קומנד את הפוינטר, בלי להשאיר אותו, לשמור אותו איפשהו אצלנו, אז אמרנו, הם בטח כאילו יודעים שאצלנו הם מוחקים את זה. עכשיו זה הסתבר שזה לא נכון. זה בעיקר מה שמצביע לנו את זה שהם בעיקר פשוט בתחת ג'אווה. כן. כי בכל הקוד הזה אנחנו רואים כל מיני הקצות ניו בלי אף שחרור. בעצם רואים שאם מסתכלים על הקוד בג'אווה, אז רואים שיש דמיון רב מאוד, פשוט שינו את התחביר ל-C++, ככה זה מרגיש לי. כאילו זה קוד ג'אווה שנכתב ב-C++. אוקיי, להמעיט ניו כמה שאפשר. שנכתב ב-C++ כמה שפחות. למה? כי לפעמים זה פוינטלס כזה, כאילו... כל פעם שעושים ניו צריך לעשות דליט, ואם אנחנו לא עושים דליט, אז... כל פעם שאת עושה ניו... אם אתה לא עושה דליט, הניו לא... אבל כל פעם שאת עושה ניו, זה הולך לחפש בהיט מקום פנוי, בגודל שאת נתת, בגודל של המחלקה שלך, מוצא מקום פנוי, נותן לך אותו, אחרי זה צריכה לעשות דליט, שזה בעצם אומר למערכת הפעלה, במיקום הזה תשחררי אותו, הוא לא תפוס יותר. אז כאילו למה לעשות את כל זה אם אפשר לעשות ב-value? זה פשוט כאילו שומר לך, נגיד סתם דוגמה, נגיד יש לי מחלקה פרסון, לכל מחלקה כזאת יש string name, נגיד. אז למה לי לעשות פוינטר לסטרינג name? אוקיי? אני רוצה שהסטרינג הזה יהיה חלק מהמחלקה שהוא יתפוס מקום באובייקט שלי, יתפוס מקום, כי הוא קיים תמיד. למה לי לעשות שם מיקום של סטרינג ואז פה לתפוס עוד פעם את המקום? זה גם תופס לכם יותר מקום בזיכרון כשאתם משתמשים בהרבה פוינטרים. אתם צריכים לשמור גם מקום של המיקום וגם מקום של הערך. אוקיי? אבל מה שכן זה מבזר את הכל, הכל כאילו נהיה מפוזר. זה מקרים ממש גרוע, הם יכולים לקבל ספליקציה. אוקיי? משתמשים בניוב שצריך. הסיבה העיקרית היא לשכוח לעשות דליט. כן. או שאם התוכנית שלכם קורסת ולא עשיתם דליט, בעצם עד שלא יחברו את המחשב, אתם תופסים זיכרון ברם שהמערכת הפעלה לא יודעת שלא משתמשים בו יותר. אוקיי? יש אבל פוינטרים חכמים וכל מיני דברים כאלה שנמחקים אוטומטית, אבל הכי טוב זה להמעיט את השימוש בניוב. הבנתי שיש את הבעיה הזאת בעיקר בג'אווה, זה נכון? שג'אווה לא יודע לנהל את הזיכרון כמו שצריך. אמרו לי שהגרביץ' קולקטור לא ממש עובד כמו טוב. אולי המימוש שלו ככה. דווקא קראתי, פשוט עשיתי על זה מחקר קטן בצ'יפ דלפי ואמרו שיש בעיה עם הניהול זיכרון של ג'אווה כל ניהול זיכרון... לא, הוא בעייתי בג'אווה יותר יכול להיות שהוא בעייתי לריל טיים, כי אני לא בטוח איך הוא עובד, אבל יש שני מימושים עיקריים ל-garbage collection, איסוף זיכרון אוטומטי. יש את זה שאתה פשוט סופר כמה פעמים הוא מופיע, ויש פשוט שפעם אתה בודק האם משתמשים בו. אז אם בג'אווה משתמשים בה, פעם אם משתמשים בו, אז זה טיפה בעייתי לריל טיים, כי זה יוצר איזה רגע של לאג שהוא בודק האם משתמשים בכל האובייקטים. יכול להיות שזו הבעיה בג'אווה. אבל בכל מקרה בג'אווה זה garbage collector שאתה לא מתעסק איתו. אבל הוא מספיק טוב. פה אתה כאילו צריך לאסוף את הגארבג'. תוכניות של הגארבג' גם סישה, גם בג'אווה, וסך הכל זה מערכת שעובד. פה אתה כותב פה אתה צריך לאסוף את הזבל. אז אנחנו אומרים, אל תיצור לך זבל אם אתה יכול, אל תעשה ניו, אוקיי? תסביר על הדבר הזאת. תסביר על מה? אוקיי. אז מה שעשינו פה, בעצם, מה שזה עושה, זה יוצר אובייקט שהוא כאילו טמפוררי, זמני. אוקיי? זה בעצם זה לקוד. אתה רוצה לתת לו פוינטר ל... לא טוב, רע. אבל למה? הוא בעצם, מישהו רוצה לענות? הוא בעצם מגדיר את המשתנה הזה, בתוך הפונקציה. זה אומר שהוא הגדיר שם משתנה, הפונקציה רצה, וברגע שיוצא מהפונקציה, המשתנה הזה מת. אבל ברגע שבאה הפונקציה הזאת עם הכתובת של זה,
זה אומר שהוא נתן לפונקציה הזאת כתובת של זה, והיא שמרה את זה בצד. זאת אומרת שיצרת משתנה, שמרת כתובת, הרגת משתנה, וזה אחרי זה, איפה שהוא שמר אחרי זה כתובת, זה מנסה לגשת לכתובת הזאת. אבל זה מת. איך שסיימנו לרוץ את זה, להריץ את הבלוק הזה, הדבר הזה מת. ולנסות לגשת לזה, זה לא טוב. כן, זה דבר, ממש דבר. אוקיי? עצור רגע, קראתם את זה? כן. רגע, מתי תנסה אבל קוראים לגשת את השימוש לזה של סטטי? לא בתוך הפונקציה? אז אנחנו לא מנסים הפונקציה לגשת, הזאת, אבל אתה עושה set default command, נותן את הכתובת. זאת אומרת, הוא שומר את הכתובת הזו איפשהו, אחרי זה הוא ניגש אליה. זה המימוש ניגש אליה. הרי ה-set למה default אחרי זה command, ניגש אליה ולא ישר? סתם במקרה הזה, אוקיי? set default command, מה שהוא עושה, זה כל פעם שלא רץ שום קומנד אחר על אותה המערכת, הוא יפעיל את הקומנד הזה. עכשיו הוא שומר את הפוינטר שלו, כדי שהוא יוכל לגשת אליו כל פעם שהוא יצטרך. אבל אם ניתן לו פוינטר של משהו שאחרי זה ימות, הוא ייגש למקום בזיכרון, שיש שם סתם ביטים שאנחנו לא יודעים מה יש שם אפילו, ויכול להיות שהוא יחשוב שהוא מדבר עם קומנד, אבל הוא ידבר עם כאילו משהו אחר, עם סתם ביטים. הוא יתייחס אליהם כאילו הם קומנד, אבל ואז יהיה לנו הרבה מאוד בעיות. בעצם כל ההתרחשויות האלה שאתם רואים, כל הניואנסים הדקים האלה, הם לא ניואנסים שאתם נחשפים אליהם כשאתם כותבים לב, כי אתם עוטפת לכם את הכל, אתם לא רואים בכלל שהדברים האלה קורים. אתם לא מבינים איך מחשב עובד, אני מדגיש את זה 10 פעמים, למרות כל הקומפלקס. טוב, יאללה, נמשיך. טוב, אז הגדרנו סבבה? פשוט. ברור? סטטיק, זוכרים? מה הוא עושה? הוא בעצם עושה את זה כאילו זה גלובלי, אבל רק הפונקציה יכולה לגשת לזה. טוב. טוב, זהו. אנחנו. ה-command based רובוט, בוא נסביר עליו. אוקיי. רגע, לא להריץ קודם. אתה רוצה להריץ? אנחנו יכולים להריץ כבר לדוגמה רובוט נוסע. טוב, להגדיר הרצה. איזה כיף. אני מדבר אותה. בסדר. אוקיי, מקש ימנית, דיבג ואקסוורף מקרנל דאט. יש לציין שחלק מהקונפיגורציה כבר הם עושים זה ממש מראש. טכני, אוקיי? הקונפיגורציה זה ממש טכני ויש כאילו מנואלים הסברים כאלה, זה ממש כאילו איך לעשות, אוקיי? זה טכני. מסמנים וי בדבר האחרון. נראה לי שצריך להדליק את הרוב. כן. ואז גם מצביע. הוא ממש גם מצביע. גם לחבר אותו למחשב נראה לי... זה וואי. אין צורך. זה וי-פיי? טוב, ב-entry points, cloud, שופטי, FRC, lobby, user program startup live init, automatic attack from kernel. כן, אתם לא אמורים לזכור את זה, יש את זה באינטרנט, כן? זוכרים את זה עם הזמן ויש את זה באתר, זה מגיע כל שנה אם התוכנן משתנה, מגיע ממש כאילו דבר כזה ממש טכני, יש לכם צילומים של חלונות כאילו ממש על איזה דין ללחוץ וכל הדברים האלה. יופי, יגיע את זה. רגע. זהו, יש לנו בעיה טכנית. יש לנו אחד קרוב יותר. רגע, רגע, בתכל'ס אתה צריך רק ג'ויסטיק אחד. נכון. כן, אבל לא בהמשיכי. רגע. תשחרר את האזיקון. תשחרר את האזיקון. לא, יש תשחרר. לך? יש. יש? יכול להגיע? צריך להגיע יותר. יש. יש לי עוד? לחבר... אני חשמל. חשמל מדוע? יופי, זהו. טוב, זהו. עכשיו נגיד זה קורה דרך אגב רק בפעם הראשונה שהם מגדירים פרויקט. לא צריך יותר לעשות את כל הווים האלה. עכשיו לדוגמה אם אני אעשה close, אז יש לי Wind River Launches ויש לי את כל ההגדרות האלה. אם אני אלחץ עליהם דאבל קליק, אני יכול... אתה צריך להתחבר את זה לרובוט. כן, דרך אגב, אני מחובר לרובוט. נכון? בדרך כלל אין מתחבר. אני מחובר לרובוט דרך אגב. אתה רוצה להתנתק ולהראות איך מתחברים לרובוט? יש צורך בזה? כמו אינטרנט. כמו וי-פיי. אוקיי? יש קונפיגורציה כזאת שאתם צריכים לעשות בהתחלה, אבל כאילו... הכל רשום. זה דברים טכניים ממש. טוב, עכשיו יש לי אור אנו דיבאג, מכירים את ההבדל?
דיבאג זה ששמים דיבאגר ואפשר לעבור שורה, אבל במקרה הזה לא סתם, אני לא אעשה דיבאג, אני אעשה רן כי הוא יותר מהיר. אנחנו תמיד מתבלבלים ועושים בהתחלה עם שני ג'ויסטיקים, אבל זה רק עם ג'ויסטיק אחד. כן, אנחנו הגדרנו לו לעבוד עם ג'ויסטיק אחד, תרגול שנאלץ לעבור עליו עכשיו, אנחנו עדיין זוכרים את זה, נכון? טוב. דבר אחד קטן, אם הייתם מתכנתים את הסיפור הזה בלי קומנד בייס, זה היה באמת כמה שורות קוד בודדות שהיו בתוך המיין של התוכנית. אוקיי? ועבודת התשתית הזאת, הבסיסית של ה-OOP, היא זאת שתאפשר לכם אחר כך לתכנת מערכת הרבה יותר מורכבת של... אוקיי? תכנות פונקציונלי הוא ממש מהיר, אתם לא מתעסקים ממש עם אובייקטים וכל הדברים האלה, אתם די כאילו בודקים, אוקיי, נלחץ זה, אז ככה, אוקיי? אבל אז ברגע שדברים נהיים מסובכים, ויש לכם המון דברים, אז הכל נהיה ממש מבולגן, קשה לעקוב אחריו, וכאילו בעיות זה... גם כאן כאילו יש הרבה בעיות, אז כאילו בתכנות שהוא פרוצדורלי בכלל. העברתם כבר את התוכנית? העברתם את התוכנית? לחצנו פעמיים ולחצנו על רן. לא, אבל העברתם. זה הרבה יותר... כן, אז זה משהו שהרבה יותר מהיר פה מלהביא. דוגמה מעולה. כן, להביא אותי, להחריד. זה לוקח באזור 7 שניות. טוב, דרך אגב, בדיאגנוסטיק יש לי את הרשימה של הג'ויסטיקים, כשאני לוחץ עליהם הם מעבדים. אז אנחנו הגדרנו את הג'ויסטיק בפורט אחד לנסיעה, שזה זה. המעבד, רואים? רואים. אני מפתח, יש. סייפטי, כן, לא להסתדר את הסביבות. דרך אגב, זה הפוך. אמרתי לך, שכחנו מזה שוב. טוב, אבל זה זז. אפילו לא כואב. טוב, דיסטייבל ומחברים. בואו נתחיל לתכנת כמה מערכות מעניינות. מה בא לכם לתכנת? קודם כל בואו נתקן את זה שהוא יסתן לכיוון הנכון כשהם מזיזים אותו קדימה. וגם תסבירו על המיין. תידור, תסדר להם, תשחרר את הזיקון. בואו קודם כל על הקומנד בייס. תשחרר את הזיקון. זה מה שאמרתי. חצי שעה. טוב, קומנד בייס רובוט. רגע. משנים את זה. טוב, קודם כל נתקן את זה. דרך הג'ויסטיק או דרך המנוע? טוב, ארקייד דרייב יש לו כל מיני אפשרויות לאיחוד, יש אחת מהאפשרויות move value ו-rotate value. move value זה בעצם במקרה שלנו זה ציר ה-y, כמה אנחנו מזיזים קדימה ואחורה וזה מה שהפוך, וה-rotation value זה ציר ה-x, כמה ימינה ושמאל. דרך, אתם הבנתם? הוא מקבל move value ו-rotate value. סבבה? אנחנו עכשיו ניגש אליהם דרך הג'ויסטיק ונשתמש בזה. אוקיי? אתם רואים פה חץ, כי זה פוינטר. לא. עוד פעם חץ, כי זה פוינטר. רק קליק כפול. וכאן אנחנו עושים מינוס כדי שיתאפק. אוקיי? כי ה-y אצלו זה הפוך. עכשיו גם הסיבוב יהיה הפוך ונעשה גם מינוס